שבת נקרא בסיום הפרשה ותדבר מרים ואהרון במשה אודות האישה הכושית אשר לקח כי אישה כושית לקח. מרים ואהרון מדברים על אח שלהם משה רבנו. מה מדברים עליו? איזה אישה הוא לקח ואיך היא נראית גם כן. אודות האישה הכושית אשר לקח כי אישה כושית לקח. ולא נחשוב שכושית זה חלילה בלשון גנאי, אלא הייתה יפת תואר ויפת מראה. אומר בעל התורים, כושית גימטריה יפת מראה. אז למה כינו אותה בלשון כושית? כינו אותה בלשון כושית משום עין הרע, בלשון סגי נאור. ככה גם כותב לנו התרגום, אודות האישה הכושית איתתה שפירתה. מה זה שפירתה? נאה, יפה. תדבר מרים ואהרון במשה אודות האישה הכושית אשר לקח כי אישה כושית לקח. מה יש למרים ואהרון לדבר על הגיסה שלהם ציפורה? מה יש להם לדבר על אח שלהם משה רבנו? הוא כבר התחתן איתה, לא? זה לא עכשיו שואלים אותם כדאי להתחתן, לא כדאי, מה חוות דעת שלכם? התחתנו כבר, נולדו להם ילדים. מה יש למרים ואהרון לדבר עליה? התוספות במסכת שבת בדף פי זין כותבים התוספות, מה שגרם למרים ואהרון לדבר על משה רבנו ואשתו זה קדם לזה המאורע שכותב את התורה לפני העניין של משה רבנו ומרים. מה? איזה עניין גרם למרים ואהרון לדבר על משה רבנו? משה רבנו נקרא קטע לפני זה בפרשה, בא לקדוש ברוך הוא בטענה, בא אליו בטרוניה, מה הוא אומר לו? לא אוכל לבדי לשאת את העם הזה כי כבד ממני. אני קשה לי לשאת את מסע העם הזה לבד. עם ישראל הוא עם נרגן, כל הזמן יש להם תלונות. למה הוצאת אותנו ממצרים? מי יאכילנו בשר? היית מעדיף להישאר במצרים? כן. זכרנו את הדגה אשר נאכל במצרים חינם. מי נתן להם בדיוק בחינם? את הקישויים, את האבטיחים, את הבצלים, את השומים. ועתה נפשנו יבשה אין כל, בלתי אל המן עינינו. איזה כיף היה במצרים, היה לנו בצלים, היה לנו שומים. יבוא איזה אחד יגיד איזה כיף היה בעזה, נתנו לי לאכול, נתנו לי לשתות, חבל שהשתחררתי. אז תישאר שמה, מה אתה רוצה? בשביל מה שחררנו אותך? למה העליתונו ממצרים? בשביל מה העלית אותנו? מי יאכיל אותנו בשר? פה אין לנו מה לאכול. בבוקר אוכלים מן, בצהריים מן. בלילה מה אוכלים? עוד הפעם מן. כל היום מן. ואתה נפשנו יבשה אין כל. אומר משה רבנו, רגע, אני לא מבין. ויהי העם כמתעוננים. לא מתעוננים, כמו מתעוננים. הרי ידוע, כל טעם שאדם היה רוצה לכוון במן, היה יכול לכוון. אתה רוצה לכוון טעם של בשר, יהיה לך טעם של בשר. אתה רוצה טעם של גבינה, יהיה לך טעם של גבינה. בא לך לאכול תותים על הבוקר, תכוון תותים, יהיה לך טעם של תותים. אומר משה רבנו, אני לא מבין. אתם באים ומתלוננים, מה אתם טוענים? זכרנו את הדגה, זכרנו את החצילים, את השומים ואת הבצלים. קחו את המן הזה, כל טעם שאתם רוצים שיהיה לכם, תכוונו ותאכלו. אני רוצה עכשיו על הבוקר שיהיה לי גבינה צפתית. אתה מכוון גבינה צפתית, נהיה לך טעם של גבינה צפתית. מתחשק לי גבינה מעופשת, יהיה לך, תתעפש ביחד עם המן הזה, יהיה לך גבינה, הכל בסדר, מה אתה דואג? ויהי העם כמתעוננים, הם לא מתעוננים באמת, הם כאילו מתעוננים, הרי כל טעם שהם רוצים יש להם במן. אז על מה כל היום מתלוננים? למה הוצאת אותנו? למה לא הוצאת אותנו? מי ייתן לנו בשר? באמת, עם ישראל... עם ישראל אבל נימק את הטעם שלו, ועתה נפשנו יבשה אין כל, בלתי אל המן עינינו. מה זה בלתי אל המן עינינו? הם מתלוננו שהם לא רואים את המאכל. אחד מהמרכיבים החשובים בסעודה, כשאדם רואה את האוכל, כתוב על האדם שהוא סומה, כמה שהוא אוכל הוא לא שבע. אבל אדם בא לבית מלון, בא לאיזה מסעדה, בא לאיזה בר, רואה יש לו שורה שלמה של סוגים של מאכלים, כבר העין שלו מה? כבר העין שלו שבעה. לא משנה שהוא לוקח מכל המינים להצדיק את מה שהוא שילם, כן? אבל בסופו של דבר מה הוא אוכל? מה שהוא רגיל לאכול בבית. אבל העין שלו כבר עין שבעה.
ככה כותבת לנו הגמרא ביומה עין דלת עמוד ב', כותבת הגמרא, טוב מראה עיניים מגופו של מעשה. הראייה של האדם זה נותן לו שובע נפשי. הראייה של האדם רואה מלא כל מיני סוגים של מאכלים, כבר האדם מתחיל להיות שבע. באים עם ישראל ואומרים לקדוש ברוך הוא ואומרים למשה רבנו, כן, אנחנו אוכלים מן, אבל אנחנו לא רואים כלום. ועתה נפשנו יבשה, אין קול. אין קול? אין לכם שום דבר? יש לכם באוכל הזה את כל הטעמים שאתם רוצים. מה זה אין קול? בלתי אל המן עינינו, אנחנו לא רואים את המאכל, אנחנו רואים רק את מה? אנחנו רואים רק את המן. בקיצור, עם ישראל לא רצו לטעום טעם של בשר, מה רצו? להריח את הבשר. רצו להריח את הבשר. אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, כבד לי, המסע של העם הזה כבד לי, תן לי פתרון, אני לא יכול לשאת את מסע העם הזה לבדי. ותראו איזה תענוג זה היה המן. אתה לא צריך ללכת לסופר, אתה לא צריך ללכת לירקן, אתה לא צריך לסחוב, לא צריך להרים. אומרים לך, נפגעו הגידול של העגבניות, נפגע אבטיחים, יש לך שהחיינו מה שאתה רוצה, לא? כל הטעמים שאתה רוצה אתה טועם במן. באים עם ישראל, מה עושים? מתחילים להתלונן. אתה מעדיף ללכת לסופר, לחכות בתור, הכרטיס עבר, לא עבר, פה יורד לך מן על פתח הבית, אתה לא צריך להרים ולא שום דבר. כל טעם שהיית רוצה לטעום במן היית אוכל, וזה ייצר להם גם כן שאלות הלכתיות. אדם עכשיו טעם טעם של סטייק, פתאום מתחשק לו איזה גלידה חלבית, יכול בביס הבא לכוון גלידה חלבית או צריך לחכות 6 שעות? למה? טעם כעיקר דאורייתא, היה לו טעם של בשר, אז כאילו הוא אכל את הבשר עצמו. או אדם שפתאום החליט לכוון על המן איזה סוג של מאכל של איסור, היה נהיה לו טעם של איסור, הוא החליט לאכול טעם של חזיר, כן? בחיים לא אכל, אבל הוא אומר, תשמע, הרבה מהעולם אוכלים, אסור לאכול, אני לא אוכל, אני רוצה לכוון טעם של חזיר. היה נהפך להיות לו טעם של חזיר, זה היה מותר באכילה? או היה צריך לאכול רק עם הכשר, ואיזה הכשר? מי נשאל בשאלה הזו? הרב חידה, יש לו ספר שנקרא בשם פתח עיניים, הוא נשאל בשאלה הזו מאיזה גביר אחד, עשיר גדול, שהוא היה חוקר את כל העניין של המן. והוא אמר לו, אדוני הרב, אדם רוצה לכוון טעם של חזיר או כל מאכל אחר שהוא אסור במן, זה מותר או זה אסור? אמר לו הרב חידה, איזה טעם שהיו רוצים, היו מכוונים, הכל היה בסדר. רוצה טעם של חזיר, טעם של חזיר. רוצה בשר וחלב, בשר וחלב. כל טעם של מאכל, אפילו שהוא אסור בפועל, במן היית יכול לכוון. ואני אביא לך גם ראייה. הגמרא במסרת חולין דגב בדף קופתת עמוד ב' כותבת, אמרה לו ילתה לרב נחמן, מי זה הייתה ילתה? אשתו. בעינה למחל, אני רוצה לאכול בשר וחלב, בא לי לאכול בשר וחלב. אולי הייתה בהיריון, לא? בא לי לאכול בשר וחלב. מיד מה אמר רב נחמן? זביקולה כחלה לילתה. זביקולה פירושו תצלולה, כחלה, מה זה כחלה? זה הכחל, דד של הבהמה, היום זה נקרא ביז, כן? זביקולה כחלה לילתה. הרי הכחל עצמו מה? הוא בשר, הוא מלא בפנים במה? מלא בחלב. הנה, התורה התירה לאכול את הביז הזה, את הכחל אין שום בעיה, רק צריך לדעת איך לסדר אותו. סיר מיוחד, לחתוך אותו שתי וערב, עם הפטיש של השניצלים לדפוק עליו, ואחרי זה אתה רוצה לצלוט אותו, אתה יכול לצלוט אותו ולאכול, אתה טועם בו איזה טעם? טעם של בשר וחלב. שם הגמרא כותבת, כל דאסר לן רחמנה שר לן כבטא. כל מה שהתורה אסרה, התירה לנו כמותו. אסרה לנו לאכול דם, התירה לנו כנגדו מה? כבד. הכבד כולו ממה עשוי? מדם. הנה, אתה רואה שהכבד כולו דם, אדם אוכל כבד, נוגע בידיים שלו, מסתכל מה רואה? דם. לפעמים על השפה שלו אתה רואה מה? סימנים של דם, או אתה רואה דם ממש על החתיכה, אחרי שצלית אותה, מה הדין? מותר. אסרה לנו לאכול דם, התירה לנו כבד. למה? דם שאסרה התורה, איזה דם? דם שנשפך. לא תאכלנו על הארץ, תשפכנו כמים. אבל הדם הזה של הכבד, מה הוא? מוצק. הוא מוצק, אין שום בעיה. אתה חותך אותו שתי וערב, מניח את החיתוך למטה, צולע אותו, אין שום בעיה. אם זה תוך 3 ימים לשחיטה, מותר לך אחרי הצליעה גם כן מה לעשות? לבשל. אם עבר 72 שעות מהזמן של השחיטה, מותר לך לצלות בלי לבשל. אסר לנו את הדם, התיר לנו את מה? התיר לנו את הכבד. הלאה.
אסרה לנו התורה את החזיר, התירה לנו דג שנקרא בשם שיבוטה, שהטעם שלו כמו מה? הטעם שלו כמו חזיר. אסרה לנו דם נידה, התירה לנו דם תואר בזמנה, כן? מה זה הדם תואר הזה? אם ילדה זכר, אז היא טמאה 7 ימים, 33 ימים, גם אם היא רואה דמים בזמנה, מה היה? זה נקרא דם תואר. ואם נקבה תלד וטמאה, שבועיים כנידתה, נותנים לה פיצוי, למה היא ילדה בת, ו-60 יום וששת ימים תשב על דמי תואר. הלאה, אומרת הגמרא, אסרה לנו אשת איש, התירה לנו גרושה בחיי בעלה, היא גם סוג של אשת איש, הנה בעלה חי, אסרה לנו גויה, מה התירה לנו כנגדו? התירה לנו אשת יפה תואר. אסרה בשר וחלב, מה התירה? כחל. אומר הרב חידה, מי שאוכל את הכחל, איזה טעם הוא טועם בכחל? בשר וחלב. כיוון שהמאכל עצמו מותר, מה הדין? גם אם אתה טועם שם טעם של בשר וחלב, זה מותר. הנה תשובה, אומר הרב חידה לאותו הגביר, שאלת אם מותר לאכול במן ולכוון טעם של איסור? מותר. למה מותר? כיוון שהמאכל עצמו, המן עצמו הוא מותר, גם אם היית מכוון בו טעם של איסור, אין שום בעיה. כל שכן. ואפילו הכי אפשר. מצוין. גם בשו"ת צופנת פענח, גם נשאל באותו השאלה, היה מותר לכוון על המן דברים של איסור? אומר אין שום בעיה, כל מאכל שהיית רוצה לאכול היית אוכל. יש בגמרא, הוא מביא ראיה מהגמרא במסכת סנהדרין בדף נ"ט עמוד ב', הגמרא כותבת שם על רבי שמעון בן חלפתא שהיה הולך לישיבה, פתאום רודפים אחריו מה? שני אריות. אדם שרודפים אחריו אריות הוא לא צריך לברוח אפילו, מה יעזור שהוא יברח? הוא רק צריך להגיד חטאתי אביתי פשעתי מספיק, לא צריך. ריבונו של עולם, הכפירים שואגים לטרף ולבקש מאל אוכלם, אם לא תיתן להם יאכלו אותי, מי ייתן שיעור בישיבה? איך שאמר את זה, ירדו לו מהשמיים, שתי שוקיים. אלה ראו את השוקיים, מצווה הבאה לידך, אל תחמיצנה. לקחו שוק אחד, ברחו כל עוד נפשם בה. מה נשאר? שוק אחד. הוא מסתובב אחורה, אולי יקפצו עליו, רואה, ברחו עם האוכל. לקח את השוק הזה, שם על הכתף שלו, בא לבית המדרש. מה קרה כבודו? נהיית קצב? מה הבאת את השוק הזה? אמר לו, באתי לשאול שאלה, השוק הזה ירד מהשמיים, זה מותר באכילה או אסור? לא הבנו, תסביר את השאלה, מה זה אם מותר או אסור? מה אתה מחפש מי היה השוחט? מי המנקר? אם עשו חליטה כשיטת הרמב״ם? מה הספק שלך? אמר לו, תשמעו, אני לא יודע, איזה, זה בדץ, איזה בדץ? מלאכי רום, איזה בדץ? זה מותר לאכול או אסור? אמרו לו, אין בדץ, אין מליחה, אין שום דבר, מותר לך לאכול. למה? אין דבר טמא, יורד מן השמיים. שמע את זה רבי זרע, שואל רבי זרע את רבי אבהו, רגע, עד עכשיו מה היה לנו? שוקיים. שוקיים שירדו מהשמיים, אתה אומר לי, אין דבר טמא יורד מהשמיים, נכון? מצוין. השוק, אתה יכול להגיד שזה של פרה, של בהמה טהורה. מה הדין אם ירד בשר מהשמיים בצורה של חמור, בצורה של חזיר? זה גם מותר לאכול או אסור? אמרו לו, כבר הודענו לרבי שמעון בן חלפתא שאין דבר טמא יורד מהשמיים. לו יצויר שירד מהשמיים בשר בצורה של חמור וכל מיני בעלי חיים טמאים אחרים, גם הדין שזה מותר. אומר לך הצופנת פענח, אם היה נהיה להם טעם של חזיר בתוך המן, מי עושה את הטעם של החזיר? מהשמיים. יש דבר טמא יורד מהשמיים או אין דבר טמא יורד מהשמיים? אין דבר טמא יורד מהשמיים. לכן היה מותר להם גם כן לכוון טעם שהם רוצים. ויש עוד הרבה אריכות באחרונים, גם בשו"ת אפרקסטא דעניא, גם נשאל בשאלה הזו וכתב, אם מהשמיים היו נותנים לזה טעם של איסור, אין דבר טמא יורד מהשמיים ומותר. נחזור לעניין שלנו. משה רבנו בא בטענה לקדוש ברוך הוא, כל היום הם מתלוננים, רוצים בשר, רוצים חצילים, רוצים שומים. התעייפתי כבר, אני לא יכול, לא אוכל לבדי לשאת את מסע העם הזה כי כבד הוא ממני. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אין בעיה, אין בעיה, עם ישראל, אם אתה תחזיר להם את החטופים יתלוננו לך על הממשלה. לא, תן להם ממשלה שהם רוצים, יתלוננו על הרפורמה, תן להם רפורמה על הגיוס, תן להם גיוס, זה לא ייגמר, תמיד כמתאוננים, לא חסר שום דבר, הכל בסדר, ארץ זבת חלב ודבש, כמתאוננים, כל דבר עושים בלגן. אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, התעייפתי. אומר לו הקדוש ברוך הוא, בוא, אני אתן לך תגבורת. אספה לי 70 איש מזקני ישראל,
אשר ידעת כי הם זקני העם ושוטרה, ונשאו איתך במסע העם, ולא תישא אתה לבדיך. הולך משה רבנו, אוסף 70 זקנים, מעמיד אותם איפה? מסביב לאוהל. מעמיד אותם מסביב לאוהל. הקדוש ברוך הוא מאציל מהרוח של משה רבנו על מי? על 70 איש הזקנים. הנה, יש לך תגבורת עכשיו, אתה לא לבד, יש לך תגבורת של כמה? עוד 70 עוזרים, תנוח דעתך. כותבת התורה, היו שני אנשים שלא עמדו עם הזקנים מסביב לאוהל ונשארו במחנה. מי הם? אלדד ומדד מתנבאים במחנה, ותנח עליהם הרוח והם בכתובים. התנבאו. מה התנבאו אלדד ומדד? אומרת הגמרא בסנהדרין י"ז עמוד א', משה מת ויהושע מכניסה. תראו, בבעל הטורים כותב, מתנבאים זה נוטריקון מת נביאה. הם התנבאו שמשה רבנו ימות ויהושע יכניס אותם לארץ. אומר לו יהושע, שומע את זה, אומר למשה רבנו, אדוני משה כלאם, תראה איזה נבואות הם מקבלים, אתה תמות ואני אכניס אותם לארץ, כלאם, שים אותם איפה? שים אותם בבית האסורים. רגע, מי אמר שאלדד ומדד התנבאו שמשה רבנו ימות ואהרון ויהושע הוא יכניס? מי אמר? מתנבאים, מת נביאה. אבל תראו יותר מזה, מה הכרח שהם התנבאו על משה רבנו? יש בגמרא במסכת פסחים בדף פח, הגמרא כותבת על הפסוק שנאמר בישעיה, והלכו עמים רבים. אנחנו מחכים שהפסוק הזה יתקיים כבר בימינו. והלכו עמים רבים ואמרו, לכו ונעלה אל הר השם, אל בית אלוהי יעקב. מה זה בית אלוהי יעקב? בית אלוהי יעקב, בית המקדש. כולם ירצו לעלות לבית המקדש, מרוב שהוא יהיה יפה, מרוב שהוא יהיה מיוחד. כל העמים, כל מי שיהיו העבדים שלנו, למי שזהיר במצוות ציצית יהיה לו 2800 עבדים, כולם ירצו לעלות אל בית השם, כן? אל הר השם, אל בית אלוהי יעקב. שואלת הגמרא, בית אלוהי יעקב? איפה אברהם ויצחק? הר המוריה למי שייך לכאורה? לאברהם אבינו, לא? הוא עקד שם את יצחק. הוצאת את אברהם, הוצאת את יצחק. בית המקדש נקרא על שמו של מי? אלוהי יעקב. כן, בית אלוהי יעקב. למה? אומרת הגמרא, לא כמו אצל אברהם אבינו, שאברהם אבינו קרא לבית המקדש בשם הר. אשר יאמר היום, בהר אדוני יראה. הר. יצחק אבינו, איך קרא לבית המקדש? שדה, ויצא יצחק לסוח בשדה. יעקב איך קרא לבית המקדש? בית שנאמר, ויקרא שם המקום ההוא בית אל. אני דבר אחד לא מבין. אתה יכול למכור וילה, לשווק את זה בתור וילה או בתור קוטג', זה אותו דבר, לא? אבל אתה לא יכול לשווק וילה בתור מגרש או בתור בריכה, לא? אתה יכול להגיד, יש וילה עם בריכה, אבל אם זה וילה, אז זה לא בריכה. בריכה זה דבר אחר, או שאתה מצמיד את זה לנכס. אתה קורא לבית המקדש הר. אם זה אר, זה יכול להיות שדה? לא. אם זה שדה, זה יכול להיות בית? איך זה קורה לבית המקדש הר? זה קורה לבית המקדש שדה? זה קורה לבית המקדש בית? למה לא קראו לזה מגרש? או פשטות, תקרא לזה בית המקדש, יותר קל, יותר פשוט, לא? הר, שדה, בית, כל אחד בא מכיוון אחר. תראו, בית המקדש של מטה מכוון כנגד איפה? בית המקדש של מעלה. מקדש אדוני כוננו ידיך. איך נקרא השבת? בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. לא נכון, היה נר אמצעי שהוא עומד באמצע, שלוש נרות בצד ימין פונים לשמאל, שלוש נרות בצד שמאל פונים לימין. אז אל מול פני המנורה כמה נרות מאירים? ששת הנרות. אז מה זה אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות? אלא כן, אל מול פני המנורה העליונה יאירו שבעת הנרות. יש לך מזבח למטה, יש לך מזבח למעלה, יש לך מנורה למטה, מנורה למעלה, אל מול פני המנורה העליונה יאירו שבעת הנרות. עכשיו אני שואל אתכם, בית המקדש של מטה מי בנה אותו? שלמה. בית המקדש של מעלה מי בנה? מקדש אדוני כוננו ידיך. הקדוש ברוך הוא בעצמו בנה. אבל בואו נראה שהקדוש ברוך הוא בעצמו רק התחיל לבנות. בואו נראה מי בנה את ההמשך.
את הקיר הראשון, אומר הזוהר הקדוש, של בית המקדש. מי בנה את הקיר הראשון של בית המקדש? בשמיים. מי בנה? קדוש ברוך הוא. הקיר הזה הראשון שבנה הקדוש ברוך הוא, הוא נקרא בשם מחנה. מחנה. למה מחנה? מחנה, אנחנו יודעים שזה עם גגות ועם כל מיני חדרים. פה קיר אחד אתה קורא לו בשם מחנה. מחנה כמה גימטריה? נו? 103. הקיר הזה נקרא בשם מחנה 103. למה לא 101 מיכאל? מה יש ב-103? 103 זה שמו של הקדוש ברוך הוא. חסד אל. חסד 72. אל כמה? 31. 72 ו-31 כמה ביחד? 103. אז הקיר הזה של בית המקדש הראשון שבנה אותו הקדוש ברוך הוא, כוננו ידיך, נקרא בשם מחנה 103. מה הקדוש ברוך הוא בכבוד? מי בונה לנו את הקיר השני עכשיו? נו, מי בונה את הקיר השני? אברהם אבינו. בא אברהם אבינו, בונה את הקיר השני. כמה מחנות יש לנו עכשיו? שניים. מחנה זה 103 כפול שניים, כמה ביחד? 206. איך אברהם אבינו קורא לבית המקדש? הר, כמה גימטריה הר? 205, עם הכולל 206. מצוין. עכשיו מגיעים לקיר השלישי. מי בונה את הקיר השלישי? יצחק. מחנה, מחנה, מחנה. 103 כפול 3, כמה יוצא? 309, גימטריה, שדה. יצחק אבינו איך קורא לבית המקדש? שדה, שדה כמה גימטריה? 309, מצוין. עכשיו מגיעים לקיר הרביעי. מי זה, מי בונה את הקיר הרביעי? יעקב אבינו. אז עכשיו יש לנו 4 כפול 103 ב-12, מה גימטריה? בית. יעקב אבינו איך קורא לבית המקדש? בית. ויקרא למקום אל בית אל. אז יש לנו 4 קירות. הבנו למה משה אברהם אבינו קרא לזה הר, משה ואחריו יצחק מה קרא לזה? שדה. יעקב מה קרא? בית. מה חסר לנו עכשיו? מה חסר לנו עכשיו? 4 קירות יש, מה חסר? לא ג'קוזי, גג. חסר גג. מי בונה את הגג עכשיו? מי בונה? אברהם, יצחק ויעקב בנו שלושת הקירות. מי בונה את הגג למעלה? משה היה אמור לבנות את הגג. אם משה היה בונה את הגג של בית המקדש למטה, אז גם הוא היה בונה את הגג של בית המקדש למעלה. אם משה רבנו היה בונה את הגג של בית המקדש, הוא לא היה נחרב לעולם. לא היה נחרב. ואז נכנסים עם ישראל לארץ ישראל, ועולם כבר חיים בעולם, בעולם הבא. יש בית מקדש, קורבנות, לעולם לא יחרב, הכל בסדר. אבל הקדוש ברוך הוא לא נתן למשה רבנו להיכנס, ואמר לו הקדוש ברוך הוא, ברנה וראה, אם אתה רוצה להיכנס לארץ, אתה לא תיכנס. עלה ראש המגדל, כן? תעלה שם על המגדל, ומה? תסתכל ימה וקדמה צפונה ונגבה, וראה בעיניך כי לא תעבור את הירדן הזה. עכשיו, הגג שבונה משה רבנו, זה נקרא, איזה מחנה זה? החמישי. עכשיו, 103 כפול 5. 103 כפול 5, כי מחנה, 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 והגג גם כן מחנה. 103 כפול 5 כמה? 505, גימטריה טקטו. כמה תפילות משה רבנו מתפלל כדי להיכנס? 515. בשביל מה רצה משה רבנו להיכנס? לאכול מפריה ולסבוע מטובה? רצה לעשות את הגג. לכן כמה תפילות מתפלל משה רבנו? 515. זאת אומרת שהמחנה של משה רבנו היה חסר. היה את הקיר הראשון, את הקיר השני, שלישי, רביעי, אבל את התקרה מה? לא היה. אומר הגאון בעל שמן ראש, משה רבנו לא זכה לעשות את הגג של בית המקדש. מי חזה את כל זה בנבואה? אלדד ומדד מתנבאים איפה? במחנה. מה זה משנה לי אם הם מתנבאים במחנה או באוהל? לא סתם, הם יתנבאו שמשה רבנו את המחנה שלו, מה? הוא לא יבנה, למה? כי משה רבנו ימות, ומי יכניס אותם לארץ? יהושע. הנה לך ראיה שהנבואה של אלדד ומדד, מה הייתה? משה מת ויהושע מכניס אותם לארץ. אבל בן אדם חלם על החבר שלו שהוא בלוויה שלו, אז אומרים לו סגולה לאריכות ימים, נכון? כדי לעודד אותו.
אבל לא ראית שהחולם הוא בא לזה שחלם עליו, חלמתי עליך הלילה שאתה מת. אתה יכול להגיד את זה לבן אדם, גם אם חלמת עליו דבר כזה, וגם אני חלמתי עליך שאתה מת, מה הוא יגיד לו? אותו דבר, יאללה, פיטים עכשיו, לא? אלדד ומדד באים ואומרים מה? אלדד ומדד באים שניהם ואומרים, משה מת ויהושע מה עושה? מכניס. מי נפגע מכל הסיפור הזה? משה רבנו. משה מת ויהושע מכניס, גם אם זה נכון הנבואה שהיה לכם, למה אתם אומרים? אומר הרב חידה בפתח עיניים, הם נענשו על זה, אלדד ומדד נענשו. גם הרמה מפנו בספר גלגולי נשמות, הוא כותב שאלדד ומדד נענשו לא בגלל שנפגע משה רבנו, בגלל שלא היה להם לגלות את הנבואה. מה אמר יהושע? אדוני משה כלאם. אומר הרב חידה, כלאם איזה אותיות? כאילם. הם באו לעולם בגלגול של אילמים. איפה? בגמרא במסכת חגיגה בדף ג' מספר את הגמרא, היו שתי אילמים בשכונה של רבי הקדוש. כל פעם שהיה נכנס להגיד שיעור, היו יושבים בשורה הראשונה משתי האילמים, והשפתיים שלהם כל הזמן היו זזות. טוב, אלה מה מבינים? אילם זה גם חרש, לא? הוא לא שומע, פטור מהמצוות. אבל הוא רואה שכל פעם, כל שיעור שהוא הולך, הם באים לידו, ממלמלים, ממלמלים. אמר, בוא נעשה להם איזה מי שברך, נסדר להם את העניין. עשה לו מי שברך לראשון לשני, פתאום התחילו לדבר, מה גילו? מעיין המתגבר, ספרה, ספרי, תוספת, הלכתה, גמרות, בבלי, הכל. אומר הרב חידה, מי זה היו שתי האילמים האלה? זה היה גלגולים של אלדד ומדד. הם דיברו איפה שלא היה צריך, באו לעולם הזה בתור מה? בתור אילמים, מוסיף הבן איש חי, אנה תרי אילמה. שתי האותיות הראשונות של אלדד, מה הם? א' ל'. שתי האותיות הראשונות של מדד, ממיות, אילמה. הם באו לעולם הזה בתור מה? בתור אילמים. למה דיברתם מה שלא היה צריך לדבר? משה מת ויהושע מכניס. ולכן התקיים בהם כללת יהושע, אדוני משה כלאם, נהפכו מה להיות? נהפכו להיות אילמים, ובזה הם נענשו על מה שהם גילו את הנבואה שלהם. אנחנו חוזרים עכשיו לקושייה שלנו הראשונה. מרים ואהרון מדברים, על מי מדברים? על הגיסה שלהם, על אח שלהם, איזה אישה הוא לקח ואיך היא נראית גם כן. זה טוב בשביל משפחה שחוזרים לבית אחרי החתונה, נו איך הכלה, איך החתן, מצא חן בעיניך החתן? והבעל שואל את אשתו, מצא חן בעינייך הכלה? כן, לא? גם אם תגיד כן, גם אם תגיד לא, הצ'ק כבר נתנו, חזרו, הכל בסדר, לא? מרים ואהרון זה לא אנשים מן השורה, מרים ואהרון זה שתי נביאים. בזכות מרים היה לעם ישראל מים, בזכות אהרון ענני כבוד. הם עכשיו מעניין אותם אודות האישה הקושית אשר לקח, היפה או לא יפה, זה מה שמעניין אנשים בעלי נבואה, בעלי רוח הקודש. אומרים התוספות במסרת שבת פי זין שהזכרנו, מה גרם להם לדבר אודות האישה הקושית אשר לקח? זה שאלדד ומדד, מה קרה להם? התנבאו במחנה. איך שאלדד ומדד התנבאו במחנה? פתאום אומרת להם ציפורה, פתאום אומרת מרים, איזה כיף לנשים של אלדד ומדד. אתה יודע, הם השתדרגו עכשיו. מה השתדרגו? נהפכו להיות מה? נשות נביאים. אתה יודע, מספר אחד, זה אשתו של הנביא. בעלה מקבל מסרים מהקדוש ברוך הוא, לא? אז אשתו זה מספר אחד, הגברת הראשונה. שומעת את זה מציפורה, מה היא אומרת? אוי להם לנשותיהם של אלדד ומדד שהבעלים שלהם נהיו נביאים. למה אוי להם? כל אישה רוצה שבעלה יהיה שר, כן? רוצה שיהיה לו איזה תפקיד, רוצה שיהיה לו משהו. פה זה תפקיד קדוש, לא שר בממשלה, נביא. אוי להם, למה אוי להם? אומרת להם ציפורה, אתם לא יודעים כמה אני מסכנה. מיום שמשה רבנו התחיל הקדוש ברוך הוא לדבר איתו, פרש ממני. עכשיו גם הם יתחילו להיות נביאים, מה יהיה? גם יפרשו מהם. אז מה אתם מקנים בהם שהבעלים שלהם נביאים? הם יישארו מסכנות. איך ששומעים את זה מרים ואהרון, ישר מה? ותדבר מרים ואהרון במשה אודות האישה הקושית אשר לקח, כי אישה קושית לקח. אומר רש"י במקום, לא דיברו אם היא הייתה קושית או לא הייתה קושית, הם דיברו אודות האישה הקושית, אודות הגירושין שלה.
ולא שבפועל היא התגרשה, אלא בזה שמשה רבנו מה עשה? שפירש ממנה. התחילו לדבר על זה שמשה רבנו השאיר אותה לבד, ומיום שהוא התחיל לדבר עם הקדוש ברוך הוא פירש ממנה. ופה באמת נשאלת השאלה עכשיו, שאלה יותר חזקה. אם הבעל פירש מהאישה או לא פירש מהאישה, זה העניין של המשפחה? זה עניין פרטי, לא? וגם אם אתה בתור אח רוצה לעזור, זה, אתה יודע, דברים שבצנעה. דברים שבצנעה, לא מדברים עליהם בכל רע. באו מרים ואהרון שתי נביאים, ותדבר מרים ואהרון במשה, אודות גירושיה של אשתו של משה. לא התגרשה, אודות זה שהשאיר אותה לבד שהוא פירש ממנה. מה זה עניינכם אם פירש או לא פירש? זה לא קשור אליכם בכלל. למה לדבר על זה? אומרים לנו המפרשים יסוד גדול. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מרים ואהרון שדיברו על משה רבנו שפירש מאשתו, היה להם כוונה טובה, היה להם כוונה חיובית. זה נביאים, זה לא אנשים שבאים לחתונה לראות איך החתן נראה, איך הכלה נראית. זה אנשים נביאים, גבוה מעל גבוה. היה להם כוונה טובה. מה? העולם עומד על שלושה עמודים. אחד העמודים שהעולם עומד עליהם, מה זה? זה חסד. יש הרבה אנשים שמצטיינים במידת החסד, לא מעשרה ראשונים איפה שצריך אותם, הראשונים. זה פתאום השכן מתקשר אליו, תשמע, אם אתה עובר באיזה מקום פלוני, אם תוכל להביא לי מהבית, אתה עובר? רק אם אתה עובר, אל תעשה סיבוב. הוא בכלל נמצא בשכונה אחרת, הוא רוצה לתת לו הרגשה טובה, ישר מה אומר לו, שתי דקות אני שמה, ובפרט אם השכנה ביקשה, עוד יותר מזדרז לעזור לה, לא? הלאה. הוא מבקש, תשמע התריס שלי, בוא תבדוק את החשמל, בוא תבדוק זה. אתה רואה אותו הולך מפה לשם, רץ, ראש וראשון למעשה חסד. תשמע, אם אתה עובר דרך השוק, רק אם אתה עובר, אם תוכל להביא לי, מביא עד הבית, מתקן, בעבודה כולם אוהבים אותו, מקום ראשון. לפעמים גם יש איזו אישה אחת שהיא במקרה אשתו, גם היא אומרת לו, תשמע, אין לי מי שיוציא את הילד היום, אז תקצר חצי שעה מהעבודה ותאסוף אותו. עוד הפעם את מודיעה לי ברגע האחרון, כל פעם את מודיעה לי, אמרתי לך תודיע לי יומיים קודם, לא? רגע, תחשוב שזה מישהו מהבניין, לא? מה היית עושה? היית רץ, כל עוד נפשך בא לעזור. כשזה מגיע לבית שלך, כשמגיע למשפחה שלך, מה נהיה? באדם כבר אין לו זמן. שמע, המזגן פה לא עובד. טוב, אמרתי לך, לא להביא לי את התיקונים, רק לרכז. פעם בכמה זמן תרכזי, אני אתקן לך את הכל, אני אין לי זמן. בערב תשעה באב, אני פנוי, אני אתקן לך. אתה רץ לעשות חסד עם כל האנשים. בבית כנסת, אוסף סידורים, הגבאי אומר, מי יכול להישאר אחרי ערבית לאסוף סידורים את המחזורים של שבועות? הוא הראשון. כיסאות, לעלות, להוריד, הראשון. אשתו אומרת לו, תשמור על הילד, תעשה, עוד הפעם, לא מספיק אני עובד, מה זה שתי עבודות, שלוש עבודות. קודם כל חסד, עם מי אתה צריך לעשות? עם הבית. עניי עירך קודמין, ככה פוסק לנו מרן גם כן בהלכות צדקה. עניי אותה העיר ועניי עיר אחרת, מי קודם? עניי אותה העיר. תראו מה כותב לנו הירושלמי, רבי יוסי היה נותן צדקה לגרושה שלו. נותן לה צדקה. אמר רבי יוסי, כתיב מבשרך אל תתעלם. היא אמא של הילדים שלי, אז מה אם אני התגרשתי ממנה? אז מה אם התגרשה ממנה? אנחנו צריכים מה? צריכים לפרנס אותה. ובפרט שאם אתה נותן לאישה מה שהיא צריכה והיא שמחה ודעתה מיושבת, אתה זוכה גם כן לעשירות. מה? הוקירו לנשייכו, כי איכי דתתעתרו, אמר להם רבא, תכבדו את הנשים שלכם, שבזכות זה מה יהיה? בזכות זה אתם תתעשרו. ולאברהם היטיב בעבורה, בזכותה. אם היא טוב לה, אתה נהיה טוב לך. אם היא לא טוב לה, אז גם אתה, לך גם לא נהיה טוב. תראו איך כתוב אצל אליעזר. אליעזר הלך למצוא שידוך ליצחק אבינו, נכון? את מי מצא? את רבקה. איך שהוא רואה אותה, מבקש ממנה, תעשי לי חסד, תני לי לשתות וכו', נתנה לו לגמלים, על המקום הוציא מהמזוודה שלו מה? ויקח האיש נזם זהב, בקע משקלו, ושני צמידים על ידיה, 10 זהב משקלה. תכתוב, ויתן לצמידים, לא? ויתן לנזם. אתה כותב לי גם את המשקל.
אומר רש"י במקום, ויקח האיש נזם זהב בקע משקלו. מה זה בקע משקלו? רמז למה? רמז למחצית השקל שנתנו עם ישראל, בקע לגולגולת. למה שני צמידים? שני לוחות הברית מצומדות. 10 זהב משקלם, רמז למה? לעשרת הדיברות. אני לא מבין. הצמידים, אני מבין, רמז לעשרת הדיברות, בסדר. שני לוחות הברית גם, 10 זהב משקלם, רמז למה שכתוב בלוחות, מצוין. אתה רוצה להגיד לאישה, אני רוצה להקים בית, איזה בית אני רוצה להקים? רוצה להקים בית שעומד מושתת על התורה ועל 10 הדיברות, מצוין. מה נכנס פה הנזם זהב? בקע משקלו, מה נכנס פה המחצית השקל? מה אתה בא להגיד לילדה בת 3 על העניין של מחצית השקל? אומרים המפרשים, זוג שבונים את הבית שלהם, זה לא כמו שני שותפים. שני שותפים שהם משתתפים בעסק, כל אחד בא עם עצמו, ואני בא, שם סכום, אתה שם סכום, המטרה שלנו מה? מטרה שלנו להרוויח. אני בפני עצמי, אתה בפני עצמי, אנחנו משתתפים כדי להרוויח. זוג שמתחתנים, הם לא מתחתנים כדי להרוויח. כל אחד הוא לא נקרא שלם שהם משתתפים כדי להרוויח. כל אחד כמה נקרא? חצי. וזה מה שהוא רמז לה על העניין של מחצית השקל. למה נתנו מחצית השקל? למה לא נתנו שקל שלם? כי כל אחד מרגיש את עצמו מה? חצי, פלגה דה גופה. מתי הוא נהפך להיות גוף שלם? ברגע שהוא מתחתן. זה מה שאומר לה אליעזר בקע משקלו. אני רוצה אישה שמה? לא שתהיה שותפה עם יצחק, שתבנה בית עם יצחק ביחד. כל אחד ירגיש את עצמו חצי. אם כל אחד מרגיש את עצמו חצי, ממילא אם האישה רוצה ממך איזה דבר, אתה לא עוזר לה, אתה עוזר קודם כל לעצמך, כי היא פלגה דה גופה שלך. מרים ואהרון שמעו שמה? שמשה רבנו פירש מציפורה. הם לא באו עכשיו לדבר, הוא פירש, הוא לא פירש, מה מצבו, מתגרשים, לא מתגרשים. זה לא השיח שלהם, זה אנשים נביאים. אמרו, אם יש לנו אפשרות עכשיו לעזור למי? לעזור לציפורה. אז אומרת מרים לאהרון, לך אתה למשה רבנו, וכביכול תאיר את עיניו שמה? שהוא מתעשה כל היום ועוזר לכלל ישראל. כי יבוא אליי העם מהבוקר עד הערב, ובפועל בבית אשתו יושבת ומה? ממתינה לבעלה, והוא לא בא. הכוונה של מרים ואהרון, איזה כוונה הייתה? הייתה כוונה טובה. נו, אז אם הייתה כוונה טובה, אז למה הם נענשו? אם זה כוונה טובה, למה הם נענשו? כי עצם זה שחשבו על משה רבנו שהוא דואג לכולם ולאשתו, הוא לא דואג, על זה הם נענשו. אבל סוף סוף כוונתם מה הייתה? כוונתם הייתה טובה. אבל למדנו מזה מוסר השכל. אתה עוזר להרבה אנשים, ויש הרבה משפחות שבאים לכל מיני רבנים, רבנים של קהילות, רבנים של שכונות, ואומרים לו, אדוני הרב, הוא לומד אצלך בשיעור, בוא תראה איך הוא מתנהג בבית. והרב לפעמים שומע את השם של הבעל, הוא לא מאמין. הוא אומר, בואי, הוא נמצא פה לפני כולם כל הזמן, מסדר את הספסלים, מסדר את השולחנות, קונה את האבטיחים, קונה את הדברים. אולי התבלבלת, לא? לא, אדוני הרב, הוא נראה מרשים, כולם אוהבים אותו, אבל בבית מה? בבית אתה רואה אותו, לא עוזר לי, אני עם 5-6 ילדים ובהיריון, הוא לא נוקף אצבע. תראו מה כותב לנו הגאון, הרב וולבה. אם אדם יבוא ליום הדין עם מעשה חסד שהוא עשה לכל העולם ולא עזר לאשתו בבית, כל החסד שהוא עשה לא יעמוד לו ביום הדין. אני רוצה לקרוא את הלשון שלו. ישנם אנשים, אומר הרב, המרבים לעשות חסדים עם כל העולם, יש הרבה כאלה, אך שוכחים או מתעלמים לעשות חסד עם בני ביתה. לא שהוא לא רוצה, אין לו זמן לעשות חסד עם בני ביתו מרוב שהוא עוזר לכולם. אותו אדם מחמת עשיית חסדו עם כל כך הרבה אנשים, בוודאי ישמח בבוא עת פקודתו לאחר 120 שנה, בחושבו כי זכויותיו רבות הנה. אני 40-50 שנה רק בחסד עם אנשים, ודאי שאני עולה למעלה, לא יודע אם גן עדן ממש, אבל גיהינם ודאי שלא. אתה יודע, 60 שנה אני עושה חסד, 50 שנה. אבל ידע לו נאמנה, שימו לב איזה מילים, כי בשמיים בודקים גם איך יתנהג עם אשתו, עם ילדיו, האם גם עימם גמל חסד, או שיתעלם מהם ולא נסע בעול עם אשתו. לפני שאתה בא עם כרטיס, הייתי בעירייה, סידרתי ארנונה ל-300 תושבים בחודש.
עשיתי לזה וסידרתי לזה, לפני שמתחילים לבדוק מה עשית, קודם כל בודקים מה, מה עשית בבית, מה, או יותר נכון, מה לא עשית בבית. בעל חסד כזה, שימו לב, בעל חסד זה מכריע את דינו, אם הוא לא עזר בבית, מכריע את דינו, ולא יזכרו לו מאומה מכל חסדיו שפעל גדולות ונצורות עם הבריות. לא, לא, אדוני, לא עשית חסד בחיים. גם לומד זה חסד, עצם זה שהוא לא בבית זה גם חסד לפעמים, לא? אבל אדוני, אתה עבדת בעירייה 40 שנה, סידרת לכולם כל מה שצריכים, אתה לא עבדת בעירייה. אני אביא לכם תעודה, לא יעזור, בבית לא עזרת, כל החסד שעשית עם האנשים לא עזר כלום. אותו דבר לאידך גיסא, כמו כן, ישנם נשים החושבות כי להיות בעלת חסד מתבטאת אך ורק על ידי עזרה לנצרכים, לאסוף בגדים לנזקקים, כסף לעניים, לפתוח בבית גמח של תרופות, לאפות, לבשל לכל שמחה, להיות מהראשונות בכל מצווה ומצווה של חסד ועזרה לזולת. נכון שמצוות אלו חשובות, אולם אלא לשכוח את בני ביתה אשר היא מחויבת כלפיהם כעקרת הבית. כל אישה שיולדת את מביאה לעוגה זה מצוין, אבל הילדים שלך בבית קודם כל, כי הם בישראל בני ביתה קודמים. לכן אם נגרם על ידי חסדיה המרובים כי ילדיה מוזנחים, ביתה אינו מסודר, בעלה אינו מקבל יחס טוב והערת פנים הראויה, אין במעשה קורת רוח לפני הקדוש ברוך הוא. זה הלקח העיקרי שלמדנו בפרשה. אתה רוצה לעזור, אתה רוצה לעשות חסד, העולם עומד על חסד, אבל קודם כל חסד תעשה איפה? חסד תעשה עם האישה, תעשה עם הילדים, עם המשפחה הקרובה, אחרי זה הוא פרץ את הים וקדמה, צפון ונגבה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.